שלום לכולם, אני אוהב תיארלב, בכובע אחד ראש בית מדרשת לינדנבאום הישראלית, בכובע שני חבר הנהלת בית הלל. במדרשת לינדנבאום יש תוכנית עם הצבא, שקוראים לה תוכנית הדס, שמשלבת לימוד תורה עם שירות צבאי. אני רוצה ב10 דקות שיש לי להציג גם מה קיים, מספרים מדויקים ונתונים מדויקים, וגם כמה תובנות בתור אחד שנמצא במסלולים האלה כבר 17 שנה. למעשה אני זכיתי להיות בין המקימים שלה, עם מעין הנציב ועם הרב אליטן. אוקיי, מסלול המדרשות. כיום יש 4 מדרשות, מדרשת באר, מדרשת לינדנבאום, מדרשת מגדל עוז ומדרשת הנציב. 4 מדרשות שיש להן מסלול עם הצבא, זאת אומרת, בנות לומדות במדרשה והולכות אחרי זה כגרעין לצבא. עוד מעט אני אפרט מה זה אומר. יש מדרשה חדשה, מדרשת השילוב, מדרשת נטור של הרב אביעד רוזן, שקמה לפני 2 ששם זה מדרשה מעורבת ואיתמר לפיד. מה? ואיתמר לפיד, זה מובן על ידי 2. אוקיי, מופעל על ידי 2, מה ידעתי? מדרשה שמשלבת בנים ובנות, חילונים ודתיים, וזאת מדרשה. מדרשה ליהדות יש לה מסלול עם הצבא. יש שם גם כמובן קבוצה גדולה של בנות דתיות. יש לנו את מכינה צהלית, ויש לנו, אנחנו הקמנו תוכנית קטנה שקוראים לה תוכנית מדרשית השנה. תוכנית לבנות שלא מתאים להן ללמוד שנה תורה, הן לומדות חודשיים, בונים להן תוכנית לחודשיים באופן אינטנסיבי, וזה הכנה לצבא. יש להם עוד כמה סוכריות. ההיסטוריה של המדרשות, אני רק אתחיל בהתחלה. לפני 17 שנה היה הנציב בלינדנבאום, לאחר כך קמה באר, ירוחם לפני כ-12 שנה. אחרי זה, השנה הצטרפה אלינו מגדל עוז, וכמובן צהלי שקמה לפני 12 שנה כמכינה. אלו המסלולים שקיימים היום. מהו מסלול המדרשות? מסלול המדרשות, מסלול המדרשות זה שילוב של לימוד תורה עם שירות צבאי בגרעין, בחיל חינוך, חיל המודיעין וחיל האוויר, וגם בכלל צה"ל. אני אגיד כמה מילים על זה. זה התחיל בהתחלה עם חיל החינוך, כשהבנות משרתות ביחד למעשה כיום ב3 בסיסים, ב2 בסיסים ובעוד פרויקט, בחוות השומר ובמחווה אלון ובפרויקט נתיב שמפוזר. גם במחווה אלון יש להם שלוחות במקומות שונים. הבנות משרתות ביחד, משובצות ביחד. אין מצב שבת תשובץ לבד, אלא אם כן היא רוצה מאוד ועומדת על זה, וראשי המדרשה מאשרים לה. תמיד פונים אליי אם אני מאשר לבחורה ללכת למקום כזה או אחר. המדרשות מגיעות כל אחת בצורה אחרת, אבל באופן כללי יש ליווי בשירות הצבאי. מגיעים פעמיים בשבוע לתת שיעור. לפני 12 שנה אנחנו במדרשת לינדנבאום הקמנו את המסלול עם חיל המודיעין, באדיבותו היקרה של בוגי יעלון שהיה אז ראש אמ"ן, ולמעשה מאז הצטרפו אלינו גם פה ושם כמה בנות ממדרשות נוספות. לפני 2 הקמנו מסלול עם חיל האוויר, תפקידי מודיעין בעיקר בחיל האוויר וגם תפקידי הדרכה. בת יכולה ללכת לכל תפקיד בצבא דרך הגרעין, אבל היא יודעת שאין לה בעצם שיעור כל שבועיים אם היא בוחרת להיות לבד. המשמעות של הליווי, הבנות באות 3 פעמים בשנה לסופי שבוע למדרשה, מיום חמישי בצהריים עד מוצאי שבת. המשמעות של המסלול המדרשות שהם בעצם גרעין נחל, ובמובן מסוים יש יכולת השפעה לראשי המדרשות ומדרשות. אם יש לבת איזושהי מצוקה, יש לה למי לפנות. זה בנוי כל אחת בצורה אחרת, אני ארוץ מהר בגלל הזמן. בין הנציב ולומדות עד פסח, מי שמתגייסת לחיל חינוך, מתגייסות ל23 חודשי שירות וחוזרות למדרשה. זה כל הזמן בתהליכי שינויים, כל אחת לפי מדרשה איך שהיא לומדת. בלינדנבאום לומדות עד חודש אוגוסט, מתגייסות ל23 חודש שירות ברצף, ואחרי זה חלקם חוזרות באופן עצמאי, אבל הן לא חייבות לחזור. בבאר הן לומדות, זה טעות, הן לומדות עד
עד הקיץ, מתגייסות ל-20 חודש והן חוזרות לפרק משימה על מדים בירוחם, באיפה שהמדרשה נמצאת עם שילוב של לימוד תורה. אני חייב לומר, מדרשת באר היא מדרשה של חצי יום לימוד וחצי יום התנדבות בקהילה. יש לנו את מגדל עוז, שהם כמה שידוע לי, הם לומדות עד חודש אוגוסט, כמו לינדנבאום, שיש מדרשה שקמה השנה מחדש, ויש לנו כמובן את מדרשת צהלי, את מכינת צהלי, שזה מכינה לכל דבר, מכינה לבנות. כמה שידוע לי, מכינה צהלי עושה את המקסימום כדי להיות בקשר עם בנותיה, אבל הם בעצם לא בגרעין. זאת אומרת, הן נכנסות לצבא הגדול, עם זיקה למכינה, עם שמירת קשר. אני יודע שבכל רגע נתון הן שומרות על קשר עם הבנות. בנות סיפרו לי, בסך הכל הן גם באות לתקופות מסוימות למכינה. בשנת תשע"ד, השנה, יש לנו 181 בנות שלומדות ב4 מדרשות. יש 70 בנות במדרשת לינדנבאום, יש 52 בנות בעין הנציב, קיבלתי את הנתונים מהאגף הביטחוני-חברתי, יש לנו 37 בנות בבאר, ויש לנו 21 בנות במגדל עוז. השנה לומדות 54 בנות במכינת צהלי, זאת אומרת 235 בנות דתיות במחזור, לומדות במסגרות מיוחדות, מתוך השערה שהתגייסו השנה 1,800 בנות דתיות. זאת אומרת, 235 בנות, יותר מ-1,500 בנות הולכות לצבא הגדול. חלקם לא בנוי, לא מתאים להם ללמוד במדרשות האלה. חלקם אין להם מקום. אני יכול להגיד לכם שהשנה יש מצוקה, אני מאמין, לכל המדרשות, בוודאי גם במכינת צהלי. רק במדרשת לינדנבאום הגיעו 250 בנות ורצו להגיע למדרשה. אני יכול להגיד לכם שאני עוד שבועיים סוגר את ההרשמה, יש לי 80 מקומות. כבר מעל 60 בנות נתנו לי תשובה חיובית, ו120 בנות צריכות לתת לי תשובה כי הן מתלבטות. זאת אומרת, החלפתי על זה מילה עם הרב יצחק בן דוד, חורה לנו שהשנה יהיו בנות מחוסר מקום. כל המקומות יהיו מלאים פשוט, שלא יהיה להם לאן ללכת. אני מתאר לעצמי שכל מדרשה פחות או יותר יש בנות שמתלבטות בין המדרשות, בין המכינה, אבל לכל מכינה יש את הקהל יעד גם שלה. יהיו בנות השנה שלא יהיה להם מסגרת ורוצות ללכת לצבא עם מסגרת. אני אתן לכם דוגמה על ההתפתחות, עוד פעם ממדרשת לינדנבאום, איך הדברים התפתחו. בשנת תשנ"ט התחלנו עם 15 בנות בחיל חינוך. אתם יכולים לראות את ההתפתחות, 22, 31, 32, 27, 42, 44, 40, איך הדברים מתפתחים. 46, שנה שעברה היינו עם 75 בנות, היום ב70 בנות, ואני מתאר לעצמי שעוד יעלה, כי יש בנות שמצטרפות תוך כדי, ובסופו של דבר, אני חושב שבעוד שנה, שנתיים, 3 שנים, אנחנו נגיע למספרים הרבה יותר גדולים. אני רוצה, ממש, יש לי קצת מאוד זמן, מה חשוב לנו במדרשה, כמובן זה לימוד תורה. לימוד תורה יש לו משמעות מאוד עמוקה במסלול בשירות הצבאי של הבנות. זה הדבר שבעצם מחזיק אותם, זה הדבר שבעצם נותן להם, למלא להם את המצברים, דלק לכל הדרך, גם כלים וידע, איך להתמודד עם שאלות ואתגרים בצבא, הכנה ספציפית לסוגיות המאתגרות, הלכתיות ורוחניות בצבא. אני מתאר לעצמי שכולם עושים את זה במדרשות ובמכינה בצורה כזאת או אחרת, אני לא אכנס לפירוט. הכנה מנטלית, מה חשוב לנו בשירות הצבאי, וזה דבר מאוד מאוד חשוב שאני רוצה לדבר עליו, זה הנושא של הפגשים בצבא. הפגשים בצבא הם דבר מאוד מאוד חשוב לבנות, זה נותן להם להחזיק את הראש מעל המים. לדעתי זה הדבר שהביא בסופו של דבר את הנהירה הגדולה של בנות דתיות להתגייס לצבא, כי הם ראו שבנות דתיות יכולות לעבור את הצבא ולהישאר כמו שהן, ואפילו, אני לא מתבייש לומר, להתחזק. זה פשוט בסיסים שיש את הפגשים. אני רוצה להגיע לתובנות ולדבר עליהן בשתי דקות שנותרו. יש לי כמה תובנות מאוד חשובים בתהליך שקורה בחברה הדתית הציונית היום. דבר ראשון, המרכז הדתי מתפורר. לדעתי בנים הולכים ימינה, בישיבות הקו,
בנות הולכות שמאלה. אם פעם למדרשת לינדלבאום היו באות הרבה מאוד בנות מפלך, היום לא באות עליהן כמה בנות מפלך. בנות מפלך הולכות למכינות מעורבות, לנטור. באות אליי בנות מכל מיני אולפנות שלא חשבתי שיבואו אליי. חורב, ראש צורים, אמנה, צבייה, על כל סניפיה בארץ מגיעים בנות. תובנה שנייה, הבנות מחפשות אתגרים רוחניים. היום בנות מחפשות משימות רוחניות, גרעינים התורניים מלאים, המשימות, גרעיני נחשון, קליטה. הבנות רואות את זה כמשימה לאומית, רוחנית, אתגרית, דתית, ללכת לצבא ולהיכנס פנימה, והן יודעות שהן יוכלו להתמדד. אני רואה יותר ויותר בנות מחפשות את המקומות היותר קשים. אני מוצא את עצמי משכנע בנות לא ללכת לקרקל ולקרבי, כי יהיה להם שם קשה, אבל יותר ויותר בנות מחפשות את זה. דבר שלישי, כתבתי על זה, פרסמתי על זה לפני שבוע מאמר בכיפה, יש פה שפה דתית לאומית חדשה. הבנות מדברות בשפה דתית אחרת. זה בא לידי ביטוי שפשוט להם שהן הולכות לצבא, כי זה ההמשך של החינוך שהם קיבלו. זה בא לידי ביטוי לדעתי בנושא אחר לגמרי, שאני לא, רוחי לא נוחה מזה, ואני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, בנושא של ביגוד, של מכנסיים לבנות, שאנחנו מוצאים בנות מקסימות, מצוינות, דתיות מאוד, והולכות עם מכנסיים, זה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים. דבר נוסף, יש פה בנות שמשנות את החברה הישראלית. הבנות האלה משפיעות בצבא, משנות את הצבא. אני יכול להגיד שהגרעין שלנו בחיל המודיעין שינה את חיל המודיעין. לפני 12 שנה שפתחנו את המסלול בחיל המודיעין, באו אליי שתי ראשות אולפנה ואמרו לי, אתה הורס את הבנות, המקום הכי חילוני בצבא זה חיל המודיעין. היום החיל הכי דתי בצבא זה חיל המודיעין. הם שינו עשו מהפך, וכל זה בזכות הבנות. ככל שיבואו בנות ליותר מקומות ראויים, הצבא משנה את פניו ומקבל אותם יותר. דבר אחרון שאני רוצה לדבר, העצמה נשית. לא יכול להיות שנשים יתפתחו בכל תחום, ואנחנו נותנים להם להתפתח בכל תחום, ובדבר הכי מרכזי בחברה הישראלית הם לא יכולו להתפתח, וזה הנושא של העצמה נשית. דבר אחרון, דבר שקורה מדהים, הזכיר את זה מקודם הרב רונסקי בשתי מילים, יש פה העצמת לימוד תורה לנשים. אני יודע על 3 מסגרות שהולכות לקום שנה הבאה ממדרשות לבנות. לולי הגרעינים, לולי המסלולים בצבא, היום בנות דתיות לא היו באות לפני שירות למדרשות. אחרי שירות זה גם הולך ומתמעט. אין בנות שהולכות לשירות לאומי שהולכות למדרשה קודם. עולם לימוד התורה הנשי ילך ויגדל ויתעצם. ודבר אחרון שאני רוצה לסיים, שאנחנו בעזרת השם, יש את שני הבחורים מעופרה שרוצים להקים מסגרת, אני שמעתי על עוד בחור שרוצה להקים מסגרת, אנחנו בעזרת השם מתכוונים שנה הבאה להקים מעין, אני לא יודע אם לקרוא לזה שלוחה, אבל רשת אור תורה, מדרשה לבנות ממקיפים דתיים, שיהיה להם הכנה מקצועית, אותו דבר ליווי בצבא, לתת מענה למסלולים ולבנות שלא מגיעות לחתך האוכלוסייה הזה שבא למדרשות. תודה רבה.